סשה. בוקר טוב. סשה וכפרה. כן. אורלי וגיא כבר כמה ימים מראים את המנהג הנוראי הזה, מראים קליפים של המנהג הנוראי הזה של תרנגול כפרות, ואומרים איך אפשר לטפל בזה, והנה הם הצליחו למצוא את הפתרון, וזה העמותה שלכם, אתם בעצם הארגון שלכם, אתם... אז זהו, אני... איך זה הולך? איך הולך הנוער שאנשים יכולים כביכול לקנות את חייהם של התרנגולות? אני טיפה אסביר מאיפה בא בכלל הרעיון הזה. אני באה מחברת גורני אינטראקטיב, שזה משרד פרסום קטן וצעיר, והמנכ"ל שלנו, איתי אלון, הגיע אלינו עם בריף כיפור. תעשו משהו שונה, תעשו משהו בועט, תעשו משהו שמרגש אתכם. והתווספנו הצוות קריאטיב שלנו, שזה אני, יוני שומאחר, הקופירייטר, ורני סבג. אוקיי, כולם קיבלו קרדיטים. בואו נעבור לרעיון. איך אפשר לקנות את חייהם ולהציל את התרנגולות? אז זהו. אנחנו אמרנו בעצם, ביום כיפור, במקום לעשות כפרה על התרנגולות, בוא שהכפרה שלך תהיה להציל תרנגולת. זאת להפוך את הקערה על פיה לחלוטין. לחלוטין. זאת תהיה הדרך שלנו לכפר על ה... אמת. ואיך עושים את זה? איך עושים את זה? אז זהו, בגלל שאנחנו משרד דיגיטל, אנחנו מכירים את עולם הדיגיטל. אנחנו פתחנו אתר יהודי, שאנשים בעצם יכולים להיכנס לאתר הזה, לתרום חי שקלים ולהציל חיי תרנגולת. אבל אנחנו לא מכירים את השטח. ובשטח עצמו היינו צריכים בן אדם שנושם את השטח, חי אותו, וחברנו לאבי קוזי מחברה להגנת החי, שהוא מתעסק הרבה בחילוץ חיות, והוא, כששמע על הרעיון, מאוד שמח כמובן, וביחד איתו... לאן היא וחברותיה, לאן ילכו אחרי שנפדו, אחרי שניצלו? לאן הם יגיעו? אז זהו. האם הם יגיעו לעולם טוב יותר? הם בהחלט יגיעו לעולם טוב יותר וירוק יותר. היא ספציפית עד אתמול הייתה בבני ברק, בהסגר בבני ברק. הם יגיעו לחוות יהודיות, שזה חוות חקלאיות ירוקות, שהם יוכלו להסתובב חופשי, לנקר חופשי. מה שם העמוד בפייסבוק שאפשר להיכנס אליו? האתר הוא www.כפרות.co.il. קל לזכור. קל לזכור. כפרות ב-K? כפרות ב-K. אוקיי. ככה התרנגולת שלכם תגיע לגן עדן באמת. חשוב לי רק לציין דבר אחד, כרגע האתר כבר נסגר, כי הפעולה הזאת תהיה היום, אבל חשוב לעקוב אחריו, כי אנחנו גם נפרסם תמונות של התרנגולות המשוחררות. אז הנה, פרסמנו אתר שכבר נסגר. תודה רבה לך, סשה. שנה הבאה. שנה הבאה, אני מקווה שנזכור את זה. תודה רבה, אנחנו רוצים...